ערב טוב. אומרת התורה בבראשית, פרק ב', פסוק י"ח. ויאמר השם אלוקים, לא טוב היות האדם לבדו, אעשה לו עזר כנגדו. הקדוש ברוך הוא שם בטבע של האדם, תחילת הבריאה, לא טוב היות האדם לבדו. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא ברא אותנו באופן כזה שהאדם לא אוהב להיות לבד. לכן, בהמשך הפרשה כתוב, על כן יעזוב, בפרק ב' פסוק כ"ד, על כן יעזוב איש את אביו ואת אמו, ודבק באשתו והיו לבשר אחד. אז אנחנו בעצם רואים שכבר מתחילת התורה, פרק ב', אנחנו רואים שהקדוש ברוך הוא ברא את האדם, לא טוב היות האדם לבדו. לכאורה צריך לשאול, הרי האדם מעצם טבעו, תמיד מרגע שהוא נולד, הוא שואף להיות עצמאי. מגיל קטן, ככל שהאדם גדל יותר, הוא אוהב להיות עצמאי, להיות אחראי, להיות עצמאי לדבריו. אז אם כן, מה זה כל העניין הזה שהקדוש ברוך הוא ברא את האדם, לא טוב להיות האדם לבדו, אלא לשאוף לחיות ביחד עם אישה. ובפרט שהאישה זה כביכול האדם שכביכול מבחינת דברים משותפים, שכביכול הכי פחות משותף. הרי כל גבר אחר, יש לו הרבה יותר דברים משותפים מכל גבר אחר. אבל לעומת זאת עם אישה, אין לו דברים משותפים כמעט. והקדוש ברוך הוא ברא את האדם באופן כזה שמה? שדווקא הטבע שלו להימשך לאישה. דהיינו לבית שהקים, לאישה שהקדוש ברוך הוא כבר ברא לו. אז אם כן, מה העניין הזה שהקדוש ברוך הוא ברא את האדם בצורה כזאת שהוא לא אוהב להיות לבד? אז באמת, לתשובה, יש כאן יסוד עצום שהקדוש ברוך הוא בעצם ברא את האדם. לא בכדי ברא הקדוש ברוך הוא את האדם באופן כזה שהוא לא אוהב להיות לבד. ומה מטרת הבריאה שהקדוש ברוך הוא ברא את האדם באופן כזה שהוא מחפש להיות ביחד עם אנשים אחרים. אז יש לנו כלל, אומר הרמח"ל בדעת תבונות, מחוק הטוב להיטיב. מה זאת אומרת? יש לנו הקדוש ברוך הוא חקק בטבע שמחוק הטוב להיטיב. מה הכוונה? בטבע הבריאה, כאשר האדם, אם האדם רוצה להיות טוב, אז ככל שהוא מטיב יותר, הוא נהיה טוב יותר. זה חוק. זאת אומרת, ככל שהאדם עושה פחות מעשים טובים, אז הוא לא יהיה טוב. אבל ככל שהאדם מגביר את המעשים הטובים, אז הוא נהיה עוד יותר טוב. אז מילא יוצא לנו, שבעצם כשאנחנו רואים את המצוות שהתורה נותנת לנו, כן? המצוות של בין אדם לחברו, כל כך הרבה מצוות. ככל שהאדם עושה מצוות יותר ובין אדם לחברו, אז הוא נהיה עוד יותר טוב. זה החוק שהקדוש ברוך הוא חקק. ואם כן עכשיו, נשאל שאלה יותר גדולה. הרי לכאורה, למה הקדוש ברוך הוא ברא את האדם באופן כזה שירצה דווקא להתחתן עם אישה? למה הוא גרם לו שיהיה לו טבע להימשך אל אישה? אז פה באמת יש לנו יסוד נפלא שאנחנו צריכים לקחת. זה יסוד בעצם של הנישואים, הקמת בית בישראל. הקדוש ברוך הוא ברא את האדם באופן כזה שהאיש יימשך אל האישה, והאישה תימשך אל האיש. כמובן, כל זה דווקא בייעוד האלוקי, כן? הרי הזיווג נקבע כבר משמיים, כן? כמובן, כל זה שנעשה בקדושה וטהרה. למה הקדוש ברוך הוא ברא באופן כזה שהאיש יהיה לו טבע להימשך לאישה וירצה להתחתן? אף על פי שהיא כביכול האישה, מבחינת הטבע שלה, היא הפוכה ממנו, היא שונה ממנו. הקדוש ברוך הוא ברא את האדם באופן כזה שירצה להימשך אל האישה, משום שהקדוש ברוך הוא ידע שמה? שכיוון שהטבעים שלהם מנוגדים, ויש הרבה שוני ביניהם, אז ממילא זה יוצר הרבה דברים של מה?
שהם יכולים להיטיב. זאת אומרת, האישה היא רגשית יותר, אז ממילא זה מחייב את האיש שעד עכשיו היה שכלי יותר, להיות יותר רגיש. כי בעצם עכשיו הוא נפגש, הוא חי יום יום עם אישה שהיא רגישה יותר, אז הוא צריך להיות רגיש יותר. אותו דבר האישה גם, לראות פתאום עד עכשיו, האישה הייתה חיה במקום מיקס, למשפחה מסוימת, ועכשיו לחיות עם אדם שהיה במשפחה אחרת, עם חיים אחרים, עם טבע אחר, ואת זה למזג. איך האדם עכשיו יכול להסתדר עם האישה, וכל זה במטרה כדי שיהיה בן אדם טוב יותר, שזה השאיפה שלו. איך כתוב בבריאה, איש ואישה, רגע כתוב בפרשה, זכר ונקבה ברעם, ויקרא את שמם אדם. זאת אומרת, מתי הם נהיים אדם? רק כאשר הם זכר ונקבה. לפני שאדם מתחתן בעצם, אז הוא לא מגיע לקומת אדם. שזה אדם, מה זה? זה מלשון אדמה לעליון, להיות דומה לקדוש ברוך הוא. במה אפשר להיות דומה לקדוש ברוך הוא? רק דומים להיות במידות שלו. מהו רחום? אף אתה רחום. מהו חנון? אף אתה חנון. אם האדם יחפש להיות דומה לאלוקיו, רק כאשר הוא מתחתן עם אישה, הוא באמת יכול להגיע לקומה הזאת. כי בעצם, עכשיו שהוא חי עם אישה, הוא באמת יכול לרחם, אבל באמת רחמנות אמיתית. לא, שהוא לא נשוי, אז זה לשם כבוד, או לכל מיני דברים. אבל שהוא חי עם אישה, זה לא לשם כבוד. הוא חי עם אשתו לנצח, לכל החיים. אז פה זה לא עושה את זה לשם כבוד, אלא לשם עצמו, לבנות את קומת האדם שלו, להתעלות ולהיות אדם טוב יותר. ולכן כאשר האדם מבין את היסוד הזה, שהוא בעצם מתחתן עם אישה, בשביל בעצם להיות אדם טוב יותר, כי עד עכשיו לפני שהוא התחתן עם אישה, אז בעצם לא התחיל השלב של האדם. כי מה זה האדם? האדם הוא טוב, דומה לקדוש ברוך הוא, הדמה לעליון, הוא דומה לקדוש ברוך הוא, ורק כשהוא דומה לקדוש ברוך הוא יכול, באופן הזה מתי להיות דומה לקדוש ברוך הוא? רק כשהוא מתחתן עם אישה, אז הוא יכול להוציא לפועל את באמת המידות הטובות השוכנות בקרבו. ולכן, מה שראינו בפרשת חיי שרה, בנישואי יצחק ורבקה, שאליעזר הולך לחפש אישה ליצחק, מה הוא מחפש? הוא לא מחפש כביכול ברבקה כל מיני דברים, כביכול יופי, חיצוני או משהו כזה. מה הוא מחפש? הוא מחפש כל הבחינה שלו, הרי כאשר הוא אומר, מבקש מהקדוש ברוך הוא, שהנערה הראשונה אשר תבוא, אם אני אומר לה, השקיני נא, והיא תשקיע אותי וגם תשקיע את הגמלים, אז אותה הוכחת לאישה, לאדוני ליצחק. אז מה הוא מחפש בה? הוא מחפש את מידת החסד, אם יש לה מידות טובות. וכשהוא רואה את הדבר הזה, שיש לה מידות טובות, כן, התורה מעידה עליה, כן, שהיא לא רק משקה אותו, גם משקה את הגמלים, ועוד עושה את זה בשמחה, בחשק ובריצה, אז בעצם, הנה זו האישה שהקדוש ברוך הוא הוכיח ליצחק. ואנחנו רואים שבחינת מציאות, זה מה שצריך לחפש לפני שמתחתנים. אם יש מידות טובות, אבל לא לחיות ביחד עם אישה לפני נישואים. זה דבר שלא מצינו לו. הרי אנחנו רואים, אנחנו לומדים, זה מעשה אבות סימן לבנים. הרי מה שהתורה כתבה, מה שיצחק, אליעזר הלך לחפש כלה ליצחק, לפני כן הוא לא הכיר אותה. וכל מה שהוא חיפש זה מידות טובות. כי הבנייה הזאת של הקומה, של הנישואין מאושרים, שמחה בין איש ואשתו, הקומה הזאת יכולה לקרות ולהגיע לאהבה ביניהם. זה רק אחרי הנישואים, אחרי שעוברים הרבה ניסיונות אפשר להגיע לאהבה, אבל להגיע לאהבה לפני הנישואים זה לא אפשרי. לבדוק את האישה לפני הנישואים זה הכל משחק. כי בפועל האיש, חבר וחברה, שנשואים, שכביכול חיים ביחד, ולפני הנישואים, אז זה הכל משחק. רק בפועל אחרי
החתונה, בעצם המשחק נגמר, בסופו של דבר מתחילים החיים האמיתיים, ולכן יוצא שלצערנו הרב, היום במציאות, חבר וחברה שחיים יחד במשך שנים, לרוב הולכים לגירושין אחרי הנישואין, תוך זמן קצר. למה? כי בפועל עד עכשיו זה היה בעצם משחק. ועכשיו, לאחר החתונה, זה בעצם מבינים שזה דבר רציני, זה אחריות, זה מחייב. אז פתאום, שמגלים שזה מחייב, אז לכן כבר מגלים את הצדדים שלא גילינו עד עכשיו. אז לכן, כמה חשוב לחזור לשורש, למסורת של הקהילה, וכל הקהילות של עם ישראל נהגו, שתמיד שידוכים, מספיק שפוגשים את האישה 3, 4 פעמים, פעמיים אפילו, פעם אחת וזהו. בודקים מידות טובות, אבל לבדוק את האישה, תקופה של ביחד, זה דבר כזה שלא מצינו לו באף דור, באף זמן מן הזמנים, זה משהו חדש שהביאו אותו האנשים שהם לא שומרי תורה ומצוות. אבל באתיופיה בכלל, עוד יותר, החתן לא פוגש את הכלה בכלל. אז לכן כמה חשוב לחזור, לחפש באישה מידות טובות, זה מה שצריך. לא דברים אחרים, לא יופי ולא חיצוניות, רק לחפש מידות טובות. ואם האדם יחפש מידות טובות וירצה כמובן להשרות שכינה בביתו, אז באופן כזה שזה הכל בקדושה, כמו שהתורה רמידה על רבקה ועל האימהות הקדושות שהן אימהות צדיקות, צדיקות, זה מה שצריך לחפש, כלה צדיקה שיש לה מידות טובות. אבל לפני כן, לחיות חיים ביחד, לפני הנישואין, אז זה לא חיים ביחד. אדם באמת לא יכול להכיר את האישה שהוא חי איתה ביחד. בעזרת השם, השם יעזרנו, שבעזרת השם נחזור להקים בית כשר ונאמן בישראל.